Behind closed doors, I'm a fool for your love. שלום חברים, כאן אריק, אני מראה לכם שתי play of the game שעשיתי היום. אחד מהם זה עם ליאו. למה אתה מראה אותי? כן, והוא כאן בשיחה, הוא שומע אתכם, הנה. Play of the game, Charizard as Reinhardt. תראו איזה אפיק קיל זה היה. רק שידו, אני חדש במשחק אחר אז. תראו איזה קיל זה היה. אפיק, אין דברים כאלה. זה היה אחד, וזה השני של ליאור לא ראה, זה גם היה אפי קיל. תקשיב מה עשיתי. עשיתי כאילו את הטיל הזה שאני יכול לעשות. העפתי את אנה מהזירה, והרגתי עוד אחד פטיש, וזהו. ועוד אנה אחת נראה לי. הנה. אתה תראה את זה בערוץ. תודה חברים, להתראות. שלום חברים, כאן אריק, ואני כאן היום עם רומי, שקורא לעצמו דבר.